היי, אני מור, סטודנטית להנדסת חשמל ואלקטרוניקה. ברוכים הבאים. הלימודים לתואר ראשון בהנדסת חשמל ואלקטרוניקה נמשכים 4 שנים. במהלכם סטודנטים נחשפים לגוון מאוד רחב של תחומים. בשנה הראשונה יש בעיקר קורסי בסיס בתחומים של מתמטיקה ופיזיקה. בשנה השנייה יש הרבה קורסי בסיס בתחומים של הנדסת חשמל, כמו אותות, תקשורת ואלקטרוניקה פיזיקלית. מהשנה השלישית הסטודנטים בוחרים 3 מסלולי התמחות מתוך 11 מסלולים המכסים 360 מעלות של עולם הנדסת החשמל. פרויקט הגמר בשנה הרביעית בהתנסות עצמאית של הסטודנטים במקצוע. כמו מהנדסים לכל דבר, מקבלים בעיה, צריך למצוא לה פתרון, לממש אותו ולהציג אותו. באופן אישי למדתי מחשבים בתיכון ורציתי להמשיך בכיוון. הבנתי שהנדסת חשמל מכיל גם תוכנה וגם תחומים נוספים כמו פיזיקה וחומרה. ומאוד רציתי להיפתח לתחומים נוספים, ולכן הרגשתי שהנדסת חשמל זאת הבחירה הנכונה בשבילי. בתור בוגר הפקולטה זכיתי לצמוח ביחד עם בית הספר להנדסת חשמל ואלקטרוניקה. ראיתי כיצד בית הספר נהיה יותר ויותר רלוונטי לעולם ההייטק הישראלי, מעדכן את תוכניות הלימודים שלו תדיר, בכדי להתאים את עצמו לצרכים העתידיים של מדינת ישראל. גם אני נגוע בחיידק היזמות, והקמתי מספר סטארט-אפים בזמן היותי איש סגל בבית הספר. לדוגמה, הקמתי את חברת קורפוטוניקס ביחד עם דוקטור גל שבתאי, תלמידי לשעבר, וביחד אנחנו מפתחים מצלמות זהירות לסמארטפונים. סטארט-אפים מסוג זה ואחרים מובלים על ידי תלמידי לשעבר, שמצידם מלמדים אותי כיצד נראים חידושי הטכנולוגיה של המחר. בעיניי יש 2 יתרונות מרכזיים ללימודים באוניברסיטת תל אביב. קודם כל המקצועיות. רכשתי כלים בסיסיים בתחומים השונים של הנדסת החשמל, והייתה לי את האופציה להרחיב את הידע בנושאים שעניינו אותי יותר, כמו תקשורת ומחשבים, שזה מה שאני עושה היום במלנוקס. היתרון השני זה המיקום. הכמות הגדולה של חברות הייטק באזור מרכז אפשר לי להתחיל לעבוד כבר כסטודנט, זה סלל לי דרך קלה למשרת מהנדס כבוגר. הלימודים באוניברסיטה הכינו אותי למשרה שיש לי היום באחת החברות המובילות במשק הישראלי.